Warte mal da, ich komme in den Leichen rein, kill ich mal, joim. Warte mal da, ich komme in den Leichen rein, kill ich mal, joim, weil mein Mann schon mal gar nicht an, und warte da, ihm. Denn nein, für schlecht haben wir bei Amor, kim ich schaue, kuh, bei Lauf. Wie immer, ich werde mir wieder, ich werde heute auf Sinne, kuh, bei Lauf, ich werde tam, le tam, bal, bam, weil ich hallo, ich kriege auch, wo ich fast genug, le, gleich, wie so, nicht, dass ich so, das Kdoish mi ilalim lech al Hashem, lehem kesi ish adoi noi leich emali yaim amakir mo kodish ish zainu vachalul loi kuchim ish gresh ma ish loi kuchim ki kudish ilo leko la leov ועקי דשתו יקסליח מלך המעקם קודש ילו כי קודש אני אדם קדיש שם יבאס יש כהן נצח אליז נססוי מחדלת בה יש נצורי ועקו יין אגוד המרחוב אשר יצחק על ראש השם נמיש חמיל לסיוד אליל משה סבודים עזרו יש אליפה אגוד ולגיף חמים ועל כל נפש עצמא יצלה יהיו ואילו ואילים ולא יתאם ומן עמיד יש לי היצאי ולך על רס מקדש של יקו אל איוב כי נאי זה השם אין משך, עשה לי אבו לבני את מביא שביב סלב, יקח חלמון, יקח שבחמון, זה נסע לי, יקח כמסיל מים, אבי כך יישוב לך, לזה הבא מכנת נמכה שכדה בוד נוימן של איימויר. דבר אל ארן לאיימויר. איש מזרחו לדורי סוהו מה שיהיה בימים לא יקבלה קבלך מליאוב כי חולי שעשו בימים לא יקבלי שיבר פסח החום מסריה או איש אשר יהיה בשבע וגלי שבע יהיה תגיד בנדה כתבה לבין נגור וילף סמרח חושך חולי איש עשו בימים דרה ארנה כהן ליגש לה כמסי שעד נוי מים בו יסלח מליאוב ליגש לה כבלך מליאוב וקוד שקודש ונקודש מי חי לך לפרויכס לא יהיו בוי ולם אזבח להיגש כמין בו ולכה לסמידות שכן ידנם כך שם ודאב מוי של ארנד אלבון אבל כל בני ישראל ודאב עד נוי מוי של ארנד אבל אהרון ואלבון או אבינו זה מקוד שני ישראל ולאחד ולישיים כל שאשר מגיש מלי אני עד נוי מוי אליים דרסייכם כל איש אשר יקרא מכל זרחם לקודש משק דיש בני ישראל עד נוי ותימוס ולב וניחס אליים שאים אלפון אני עד נוי אישי איש לדיר אהרון יצרי או יזר בקודש מלי חלות השאיתו ונגעי בכל תפני אישה שתי עצמם ממני שיחבס ואה איש אשר יגע בכל שיעצה שיתמלא ודמשית ומלך בכל תמוס ונפש אשר יגע בי ותאום מועדו ובלך מלכודש מגיעים ורוח עד בסור במים בו השם יש לטוב אחי יחד מלכודש מגלח ואינו בי לטרף יחד לדם בעוני עד נוי ואיש אמרי יצא משמעתי ואיסו לבך את מייס וגיר חל יען אני עד נוי מכרשם בכל זו ולך לקודש תשב כאן צריך ללך לקודש וכן כי יקנה נפש כנן כעס ואי יחד בבלי בייס ומלך ולך ואיבאס כאן כסי לי ג'רו בסמת הקודש מלך ואיבאס כאן כסי אלמוני גיר שבזה ראי לא ושוב אולי סביב כנראה מלך מיתר מזור לי חבבי איש כאיך לכל איתי שבו וסוחם שיסאו לאו ונצא לגן לצחק יש לך לסגור שמי עצור לצא שרים לך ומסיע את מוינה שמו רחוב וכם וסבוכם וזכה שם כן ידנה מכל שם מדר ועוד בני מי שלהם מדר אבל הארן ובונו אבל כל בני עשור במות אליהם איש איש מי עשור מגר ועשור שעק גוב נכון נדם נכון בעצם שקיב לא בני לא ידעו דבר אנו בונו וכל בני עשר אמרת להם אישיש מה עשר נגע בעשר בשקי אשר יקב כל בני חול נדרם וכל בני עשר אשר יקיב לא תנוי לא אילו לרצון אתם תמדוך בבוק כל בקסוך מביזים כל אשר במים כל אשר במים נסיכים בלי לרוצים נהיל חמיש יקב דבר שם לא תנוי פעל נדרם דוג בבוק ועושים תמי ילו סגלמים לי ועבר עשוי שוב יהיר אך הוא רוצה בעיל סגור ואילו עשר סקיר בעיל לא תנוי ויש לסיק נעשית מהם עולם דרך לדנוי ושר בסדר שיהיה בקוד יקנדו ותר עשוי זה נדל אירוץ אמור יבחור סיסוי נסיגו ורוסי סלוי סקריב לב נאי וארצו מוצא עשים יד מנה אחלה סקריב וזכם נאי חגולה אלי כמו שחור סומם מים באום לירוץ אליכם ודר ועוד נאי ויש לנו שערכי זווי הסקיבו לדוי שעושים תרסים מיני אם יהיה משפינו ועוד לירוץ לכל בני של אדנוי שערו סיוע יסוגו את מנאי לסי שרתי בים נחד ורחסים בחזי אופי ידו לא דנאי לא צנחת לסבוך את מנאי יהיה יוכל לסיסים ונעד בו יקרני אדנוי ישמעת מוצאי סבו סיסו מויס ואני יד אדנוי ולצחר דוי שם כל שבנגש וזה בני סולו אני אדנוי מקדישכם ומייצי עזמי את מוצאי המסכם ללימי אני אדנוי ודעב אדנוי משם ודעב אדנוי סולו ומאמרת להם מייד היד אינו ישתי כרו יסמקו יקו ידע שי להם מידוי שי שסיונים תיוסם מלכו ובאי משהי שעב שבוסם מקווי שגום נקום נוכל סעזי שעב סיל אדינו יוכל משוסי חמיים מעד אדינו יקו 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 ישתי כרו יסמקו יקו ואחו ידע שורי שאוהים בבו בבו סול לחד ימנו אבוים פסח אדינו יתחם מי שעשרים לחדש שזה חג מרציס תלתנוי שיהיו עושים מרציס תחיילי והם ראי שמיקו קודש יהיה לכם כל מרצה עובד ולסעה סביקה ופני שלעדינוי שיהיו עושים מי אנשים מיקו קודש כל מרצה עובד ולסעה סביקה ועדה ועוד מי אמא שלהם עדה ובמאה עשרה ובמאה תלם כסירו אלו עושה שאני נועס לכם יקסר אתם איזה קציר רבה ואיסם אסוי מראי שתקציר לכם לכהן פיין וזמל לפני אדנוי לרצוי נכם כמו חזשה ותהיה נפני הכהן ועסיס מי אמא נפחם צהם רכב זה בן שום זה לא ידעו לדנוי אם ילכו עושה שנה עשרה נמצא לפני בלי לבשם אני של אדנוי רכב ונזכה יענו יסעין ולחם וכולי וחם ולא יסך לידי עצמם זה הדבר היחם נזכ
שכבר מנהלכם, חי כסוי למדר וסייכם כל מישהו. סייכם סעד מלכם מורס השאב עצמים, ביחד עושים עתים בו שב שבו ססמים וסיין רז מורס השאב עושה שבי סיס, פריחה מישהו מיהם מקרב תמין חדו של הבינוי, ומי שעשה איכם תביא, לא איכם תניבו. שתיים, שתיים, סוין, שאל סטיין, הולכו מצל פן וקירים לדינוי, ויקרבתם על עליכם. שיר עסקו וזנתמים, בליים שנפר במוגרת, בליים של מי יוילו לדינוי מחוץ מתקן. איש הרייך נכוח לדין יבסיס מסירים איך את אחת השני אבוס מנה של דבר שום בין יפקו אינו איסו מה לך מביקים דיבול פנת נוי של שני אבוס מקודי שאילת נוי לכן איקרו סם בייצא מיו עם הזה מיקרו קודי שאין לכם כאן מסו הידי וצא זכי גזיל מוכל משותך מנה לדור סייך מבקיצר חיים מסכסי רע צריך המלץ חלה איפה עשרת בקיצר חולי תנזיר חולי סלאגת ונו נגד אז בשני אבנו יחם ודעבוד נוי מושל ודעבוד נוי מושל בחויד שרשי שיהיה לכם שבוע סנזיך תראי מיקרו קודש כל מה יחסוב את הלסעת וקרבת מי של התנאים ודעבוד מי אל מי שלהם אך פורס על החוידש השביע הזה יוים אקי פירי מי מיקרו קודש שיהיה לכם ניסמס שסייך מקרבת מי של התנאים וכל מלוך לסעת בעצמי מזכם כי פירי מי לך פלח מפני התנאי אלי אך אם ככל הנה אפשר כלי סינו בעצמי מזה וניח עשו מאמי בכל הנאי פשע שאתה עשה כל מלוך בעצמי מזה ועבד את תיסנאים שאים כך אמר כל מלוך לסעת וכי כסף נדר וסייך מקרב מי שסייך שבע שבוע סייני לכם וניסים לסנח של סייך נסי של החודש במאה ודה ותי שבסי שבעת חמת אבות נוי משנה עמת אבות נעשו להם עמות בחמיש ועושו יואים לחודש השביע זה חג הסיד אשר עושים לה ונוי ואימון שבין קודש גנוי וסבית ולסעת אשר עושים תקבי ישיר עד נוי ביואי מה שמיני מקודש יהיה לכם קפת משל עד נוי סייסי כל מר סבית ולסעסי אי למעד עד נוי שתיקו את מקוי קודש להקרימי של עד נויים אוי לו ימינכו זה בכנסו לכם ביום ביום אוי מלבד שם סייסר דינוי מלבד מתנסייכם ומלבד כל מדרייכם מלבד כל נדבסייכם ושתית נילה דינוי אך בחמיש ועושרים לחדיש השביעי ועוד שתכם אסתיבי אסור אסתרק ישחק עד נשו אסימים ואין ראשון שבוסן ואין משוין שבוסן אלקחתם לוחם ביואי מורישוין פרי הייצור דוקר בסמור בנר בצור עזבר ונוחל אשמחתם פנת מלאכם שבו אסימים ממחקו אסימים ואיזו חג החג לדנוי שבו אסימים בשון הכי כסל מדרזייכם ובד ששיט רגע קורלו אזרוך בישרו ההיל יאי שיבסיקו אסתמן יאי דידוי לסייכם כיבסיקו איזה שבתי זמן שוב דיוס מיד עצמו נהיה דנוי יאיכם ודאבו מי שזמן עד הדינו ירבנה ישרו ההיל ודאבו דמי מי שלהם עשה בנה זאת וכיבי קחי עליהו שאים מזי זוך כוס אסלמו אל הרלס נתומית מכיס את הפרש עשוי איזה בואי מויד יאר רוי סי אהוין מה יאי רבד בואי קרל פנת נתו מתחיק עשה בנה דו סייכם על המנוי ואתו יאר סלס בנת נתו מתלקחת סלס פיסל שם סחל שני סון מי יחל ויחס ושם דו שם מורך עושה שמורך סלשי חנתו לפנת נוי ושם תל מורך סלן זק ושלו לכם משהו ואיש של הדנוי עם השבוס ויוהים השבוס יחד נתנת נתו מבנת נתו ובכן וצלע עמדו ובחדים במורך קודש כי כל יש קודש מילה מישות נחוק אוילום היה עצה בין איש ישראל ובין איש מיסו סבנה סול היינו צבמח נבן הישראליס ואיש הישראל, ואי כבן איש הישראל, סיס השם בעיקר לבי אבי יסינו, אמחנה אל מוישה, ושעמים יש להם דוסים ילמטה, תום בן חיפה, ממי שמוליף השם לפי הדנוי, מדר בו דנוי, נוי שלהם, מוי יוצא סם הקלעי, לא אל מכיס למחנה, תום חכה לשם מצדה, מה רואי שברוק מייס, כל עד גול פנאי, שעושה דבר עליי, מוס, איש איש כעיקר לליאו, ונוסחי את הבני כשמת בני מסימס, הוא גם ירו, גם יר, גם יר, גם יר, ואיש כי הכל נפשית המועס, אם סמך נפש בים של מלא נפש, תחסנו שאיש כי יתנמים במסגה שהוא סגן אם סלוי, שבת תחשב ועין תחסן שיין תחשן כך שיתן מים בודם קיינים, נסן מוי מהגביים של מלא מהקודם, אם אסי שפטר תהיה לכם כקר, כזו הכי יקני את מלא לכם, ודה במועס של מלא, סור בצי סם קלה, אין למחיס סמך נהיה מועס, אבו נבנה של לוסי, כאשר ציפו עד אינו, יס מוישה.